you've got to find what you love. And that is as true for work as it is for your lovers. Your work is going to fill a large part of your life. And the only way to be truly satisfied is to do what you believe. ממוש, הרבה מזל טוב עד 120, הרבה בריאות, אושר, אהבה, הצלחה בכל מעשה ידיך, בדרכך, בלימודים, במבחנים, בעבודה, בדייג אפילו. אוהבת אותך הכי בעולם ושלעולם לא תשתנה. וואי, זה סאט ללבל 80, סתם אחי, בינתיים לא, עוד לא. ביום שבת ב-16 נהיה לבל 80 אחי. מזל טוב, עד 120 אחי, אושר ועושר וכושר, תמיד תחייך כמו שאתה מחייך, אנחנו אוהבים את החיוך שלך. וזהו אחי, תשאר כמו שאתה, כפרה עליך, נשמה של ברבור, נתפוס הרבה דגים. אנדרי! מה המצב? מאחל לך המון מזל טוב. שיהיה לך רק טוב, תהיה מאושר, תחייך. שיהיה לך המון מני, המון נחת. שיהיה לך רק דברים טובים, באמת, רק פוזיטיב, רק נחת, תהיה בריא, המשך זוגיות מופלאה עם דנה. שיהיה לך רק טוב, אתה בן אדם מוכשר, חכם, שואף, אתה מתקדם כל הזמן, באמת גאה בך, אוהב אותך, ומאחל לך את היום הולדת הכי מאושר בעולם. יאללה, נתראה עוד מעט ונחגוג כמו שצריך. המון מזל טוב, עד 120, מאחל לך את כל הטוב שבעולם, בהצלחה בלימודים, בהצלחה בעבודה, אל תעשה לנו בעיות, בהצלחה עם דנה, ויאללה, תציע כבר שנוכל לחגוג לך בחתונה. זהו אחי, תחגוג, תהנה, תשתכר כמו שאתה יודע, יאללה בוא. היי אנדרי, המון מזל טוב, עד 120, תהיה בריא, תצליח בהכל, תגשים את כל החלומות שלך, ותעשה דנה מאושרת. בקיצור, עזוב אותה עם השטויות שהיא מדברת, שיהיה לך המון מזל טוב, עד 120 דגים, שתמשיך לשתות הרבה בירה, שים לנו ככה איזה מוזיקה טובה. חרשו, ספסיבה חרשו. תשים לנו שם בראש, בסירה. שיהיה לך המון מזל טוב. יאללה, אוהבים אותך אבירן וגיטה. ביי ביי. הלאה אנדרי, המון מזל טוב אחי, יום הולדת שמח, אושר ואושר, הרבה כושר, שכל חלומותיך יתגשמו, ושתחיה עד 120 כ-20, תצ'ה כמו שאתה תמיד. יאמן אנדרי, יום הולדת שמח אחי, וואלה זה היום שלך, תהנה ממנו כמה שאתה יכול. רק רציתי להזכיר לך שאנחנו מכירים מכיתה ג' אחי, תחשב כמה שנים עברו, דרך כיתה ד' שכמעט הרגתי אותך, אתה זוכר את זה? וואלה לצערי גם אני אחי. וואלה אחי, אתה יוצא אותו לדרך חדשה, המון בהצלחה עד אז, ובהצלחה גם בהמשך. אל תיתן לאף אחד לעצור אותך, לאף אחד להפיל אותך, תרביץ, תעשה מה שאתה רוצה אחי, וכל שתרצה לו היא, והמון בהצלחה עם דנה. כי הזמן לעשות צעד. וזהו אחי, זה היום שלך, תהנה ממנו כמה שאתה יכול, המון מזל טוב, בהצלחה בהמשך, וכמובן נתראה, יאללה ביי. תשובק! מזל טוב אחי, לא מאמין שזה הגיע, אתה פאקינג בן 26, אז שוב המון מזל טוב. אנחנו מכירים כבר המון שנים, באמת, מהחטיבה. תראה, רציתי לאחל לך מזל טוב, רצינו לעשות את זה בדרך מאוד יצירתית, ובאמת שנחשפתי לכל האהבה שהאנשים פה תרמו ונתנו מעצמם ואמרו את מה שיש להם על הלב. באמת שזכית, באמת שאני מכיר אותך הכי כמו כף יד שלי, באמת אני יודע באמת המון עליך, ואני רוצה שתישאר כמו שאתה, אמיתי, לא עושה חשבון לאף אחד, באמת שאומר תמיד מה שהוא חושב, ולדעתי זה משהו מצוין. אני קצת חופר לך, אבל זה בסדר, אתה תסלח לי, כי עוד שנייה אנחנו נחגוג כמו שצריך. זהו אחי, יש לך באמת המון דברים מסביבך והכל ממש טוב אצלך. דרך אגב, הינט מספר 5 נראה לי שיש בסרטון הזה, תציע כבר לדנה, נחנקנו.
המון מזל טוב אחי. וזהו, אני חושב שדיברתי מספיק, הגיע הזמן לחגוג, אז